פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת שופטים שנת תשע"ד, הפרשה הראשונה מתוך ארבע פרשות שקוראים במהלך חודש אלול. פרשת שופטים, כי תצא כי תבוא וניצבים וילך, ובכל אחת ואחת מהפרשות שקוראים בחודש אלול יש הכנה לקראת ימי הדין והרחמים וימי הרחמים והסליחות הבאים עלינו לטובה. לפני שנעסוק בנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום, הייתי רוצה לפתוח בדברי הטור בסימן תקפ"א. כותב הטור תניא בפרקי דרבי אליעזר: בראש חודש אלול אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עלה אליי ההרה, שאז עלה לקבל לוחות אחרונות, והעבירו שופר במחנה. משה עלה להר שלא יטעו עוד אחר עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו שופר, שנאמר עלה אלוקים בתרועה. ולכן התקינו חז"ל שיהיו תוקים בראש חודש אלול בכל שנה ושנה ובכל החודש. עד כאן לשון הפרקי דרבי אליעזר. ממשיך הטור: כדי להזהיר את ישראל שיעשו תשובה, שנאמר פסוק בספר עמוס, האם יתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, וכדי לערבב את השטן. וכן נוהגים באשכנז לתקוע בשופר בכל בוקר וערב אחר התפילה. כותב הרמ"א שהיום נוהגים לתקוע רק לאחר תפילת שחרית, וכך נוהגים בכל חודש אלול, מיד אחרי שחרית תוקעים בשופר. שואל הבית יוסף שם על דברי הטור, למה הטור מביא שתי סיבות לתקיעת שופר: אחד, שמשה רבינו עלה להר, והשני, הפסוק בספר עמוס, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. אומר הבית יוסף, אם היה רק הפסוק שמשה עלה להר לכן תקעו בשופר, לא היינו יודעים שלשופר יש כוח להביא לכך, להחריד את לבבות האנשים. כי השופר שבו תקעו בשעה שמשה רבינו עלה להר, היו יכולים להשיג את אותו אפקט, אומר הבית יוסף, אם היו מעבירים קרוז במחנה ואומרים משה רבינו עלה להר, בלי שופר היה עובר קרוז ומודיע לכולם, רבותיי, משה רבינו עלה להר. מזה לא היית יודע את הכוח של השופר. אומר הבית יוסף, לכן מביא הטור את הפסוק שמופיע בנביא עמוס, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. החרדה נובעת מהעניין של השופר. ולכן הוא אומר, משמע שהשופר גורם להחריד האדם מפחד השם ומהדר גאונו. כך כותב הבית יוסף לבאר את דברי הטור. אותם דברים, אותו תשובה נפלאה נוספת, מופיע בשלה הקדוש. הוא בא ליישב את דברי הטור. למה מופיעים כאן שתי סיבות? אומר השלה הקדוש, אם היינו מביאים רק את הראיה מהשופר שתקעו למשה רבינו בשעה שהוא עלה להר, היינו תוקעים פעם אחת ותו לא מידי. פעם אחת בראש חודש אלול, זה הזמן שתקעו כשמשה עלה להר. אם אתה רוצה להשיג שיתקעו בכל החודש כולו, מאיפה אתה לוקח את זה שיתקעו בכל החודש כולו? לכן מביאים את הפסוק, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. מזה אתה לומד שתוקעים במהלך כל החודש כולו. עד כאן דבריו הנפלאים של השלה הקדוש לבאר את דברי הטור. לאחר ההקדמה הזאת נכנסנו ברוך השם בסייעתא דשמיא לחודש אלול. היום כבר התחילו לומר סליחות בני עדות המזרח, והייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת שתחבר אותנו אל חודש אלול ואל עבודת השם שלנו, לפחות במבט אחד מתוך מיני רבים שמופיעים בדברי רבותינו. מצאתי בספר מטה אפרים, ספר שבעבר היה ספר יסוד, בימים הנוראים כל יהודי לא הוציא את הספר הזה מתחת ידו, ספר מטה אפרים, הלכות הימים הנוראים,
סימן תו קו פי א' סעיף י', לאותם דברים תמצאו גם כן בקיצור שולחן ארוך. נוהגים אנשי מעשה שבחודש הזה מפשפשים בדקדוקי מצוות להיות בוחן ובודק תפילין ומזוזות שלהם, והוא מנהג טוב. כותב המת אפרים, נוהגים לבדוק את התפילין ואת המזוזות בחודש אלול, והוא כותב שזה מנהג טוב. ראיתי בספר שער המלך שמביא שעיקר הבדיקה הכוונה היא למזוזות, לא אל התפילין הכוונה, הוא לא מביא את המת אפרים, אבל הוא כותב נוהגים לבדוק מזוזות. למה מזוזות? כי אתה הולך לבקש בראש השנה מהקדוש ברוך הוא שייתן לך חיים, זו הבקשה הראשונה שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, זוכרנו לחיים. אם אתה מבקש חיים, הוא אומר, אין לך דבר שמגן על החיים של האדם כמו מזוזה. כי המילה מזוזות, אם אתה מפריד אותם לשתי תיבות, זה זז מוות. כך כותב הספר שער המלך, אם אתה רוצה להזיז את המוות משער ביתך, תבדוק את המזוזות, תבדוק אם כל המזוזות כשרות, כך הוא כותב. אז ברגע שאדם מגיע, לא, ברגע שאדם מגיע לזמן הבדיקה, שחזל קבעו שזמן הבדיקה הוא פעמיים בשמיטה, כל 3.5 שנים, אז שאתה בודק אותם, תבדוק אותם בחודש אלול, זה הכוונה. טוב, אנחנו רוצים להבין מה העניין שהוא מצא דווקא לבדוק את התפילין והמזוזות. כמובן שלא, אין כאן איזה שאלה קשה למה, כי הוא כותב שנוהגים לפשפש בדקדוקי מצוות. אז מה יש לך לפשפש בדקדוקי מצוות? תבדוק אם הציצית שלך בסדר, תבדוק את המזוזה שהיא בסדר, תבדוק את הדברים שהם דקדוקי מצוות. אבל היות ומצאתי כמה וכמה דברים סביב העניין הזה, אז יש לנו גם מענה לעניין של התפילין, ובעזרת השם בעוד שעה בסיום השיעור נבין בדיוק מה מונח כאן בעניין של בדיקת התפילין. למי שזוכר, ורוב הציבור פה ברוך השם יש זיכרון לטווח ארוך וקצר, בפרשת דברים בשנה זו דיברנו בהרחבה גדולה על חודשים שנקראים חודשי העיניים. למי שזוכר, חודש תמוז וחודש אב נקראים בלשונו של הבני יששכר בשם חודשי העיניים. כך הוא כותב שהחודשים של השנה מכוונים כנגד האיברים שבגופו של האדם, והחודשים האלה, כך הוא הביא בשם הארי, נקראים בשם חודשי העיניים. כשהבאנו את הדברים שלו, הבאנו את הדברים שהוא מביא מספר יצירה. בספר יצירה כתוב שחודש תמוז מכוון כנגד העבר באדם שנקרא ראייה, וחודש אב מכוון כנגד האיבר באדם שנקרא שמיעה. אם אנחנו לוקחים ראייה ושמיעה, אומר הבני יששכר במאמריו לחודש אלול, תמוז ואב, אחד כנגד ראייה ואחד כנגד שמיעה, זה אותיות ריש ושין. ריש ושין, אם אתה מחבר אותם, אומר הבני יששכר, זה המילה רש. החודש הזה יוצר בעם ישראל רשות, דלות מסוימת, כדלים וכרשים. למה? כי החודשים האלה, כפי שהוא כותב במאמרי תמוז אב, האות השולטת בחודש תמוז היא האות ח', והאות השולטת בחודש אב היא האות ח', ת', ולכן אם אתה מחבר אותם ביחד, אתה יוצר את המילה ח'. ולכן שני החודשים האלה, כפי שביארנו אז, בשני החודשים האלה שולטים החטאים, ועם ישראל פגם גם בראייה וגם בשמיעה. בראייה, כאשר המרגלים חזרו מלסייר בארץ ישראל וראו במשך 30 יום את ארץ ישראל, והגיע הזמן של חודש אב, הוציאו דיבת הארץ רעה, ועם ישראל לקה בשמיעה. אז יש לנו גם ראייה וגם שמיעה. ממשיך הבני יששכר במאמרים שלו לחודש תמוז אב ואומר שהחודשים מכוונים כנגד השבטים, כאשר חודש ניסן הוא כנגד יהודה, חודש אייר הוא כנגד יששכר, וחודש סיוון הוא כנגד זבולון. הקבוצה הבאה, חודש תמוז כנגד ראובן, חודש אב כנגד שמעון, וחודש אלול כנגד גד. כך כותב הבני יששכר. אם אלה הדברים, אומר הבני יששכר, נקרא קטע בספר יצירה, פרק ה' משנה ח', המליך אות י' במעשה, דהיינו בעשייה, וקשר לו כתר, וצרפן זה בזה,
וצר בהם בתולה בעולם, זה מזל בתולה, אלול בשנה ויד שמאל בנפש. אומר הספר בני יששכר, חודשי תמוז אב יוצרים את המהות של רש. אם אתה מוסיף לזה את העין של עשייה, אתה מחבר אותו בתווך, אתה מקבל את המילה שער. אומר הבני יששכר, חודש אלול, עליו נאמר פותח שער לדופקי בתשובה. בחודש אלול נפתח השער לדופקי בתשובה. מחברים את השלשה, זה הרבעון האחרון של השנה, תמוז אב אלול, וביחד הם יוצרים את המהות של שער. כך הוא כותב במאמרים שלו לחודש אלול. אם אלה הדברים, שהחודש הזה, חודש אלול, הוא כנגד שבט גד, הגענו לקשר שיש בין החודש הזה לבין תפילין. מה הקשר בין החודש הזה לבין תפילין? הזכרנו לפני שנתיים, למי שזוכר, דיברנו בהרחבה גדולה על העניין הזה, אני מזכיר את זה רק כדרך אגב, במלחמת רשות, כאשר יוצאים למלחמה, עומד השוטר ומדבר בפני עם ישראל, כך נקרא בפרשת השבוע. מהאיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. שואלת הגמרא במסכת סוטה, מי זה מהאיש הירא ורך הלבב? אחד אמר, הירא מערכי המלחמה, הוא פוחד מהשריקות של הפגזים, הוא שוחר, הוא מפחד מצחצוח החרבות, ואחד אומר, הירא מעבירות שבידו. שואלת הגמרא, מה זה הירא מעבירות שבידו? כגון, אומרת הגמרא, הסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש. מי שסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש, חוזר מערכי המלחמה, ואומר שם הבר שבע, שזה כל שכן, אדם שסך בפסוקי דזמרה, ודאי חוזר מערכי המלחמה. אחד שסך בין השתבח ליוצר, ודאי חוזר מערכי המלחמה. הרבות היא שאף על פי שהוא סך בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אז זה כל מצווה היא בפני עצמה, על של יד זה מצווה בפני עצמה ושל ראש זה מצווה בפני עצמה. רק היות ועל ידי זה שהוא סך, אז הוא בעצם ניתק בין של יד לשל ראש, זה לבד חוזר מערכי המלחמה. ודאי הוא אומר שמי שמדבר בין השתבח ליוצר, בשוקת הזמרה, ודאי חוזר מערכי המלחמה. כך כותב הבאר שבע. יוצא שאדם שסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש, חוזר מערכי המלחמה. אומר הגאון מבילנה, משה רבינו מברך את שבט גד ואומר שלגד יש זכות מסוימת במצוות התפילין. מה הזכות? מבאר הגאון מבילנה. אמר משה רבינו לגד, טרף זרוע אף קודקוד. מה זה וטרף זרוע אף קודקוד? אומרים חז"ל, כך מביא רש"י במקום, תרגומיון עושה מנוזיאל, ההרוגים של גד היו ניכרים. כשהם היו הורגים את האנשים שלהם, הם היו הורגים באלכסון, ראש ביחד עם יד. ככה היה צורת ההריגה שלהם. בכל מקום שמצאו הרוגים, שראש ויד נמצאים במקום אחד, ידעו שגד היו כאן. המהות של שבט גד הייתה כאן. כותב הראש בהלכות תפילין בסימן תתוו, שאדם שמונע את עצמו מלדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, יהיה בו את הכוח להילחם מול האויבים ולקיים בו וטרף זרוע אף קודקוד. אומר הגאון מבילנה בספרו על הפסוק הזה, שבט גד הצטיין בזהירות מיוחדת שלא לסוח בין תפילין של יד לתפילין של ראש. והיות והייתה לו זהירות מיוחדת בעניין הזה, הם זכו לסייעתא דשמיא. והסייעתא דשמיא הזאת הייתה שההרוגים שלהם היו בוטרף זרוע אף קודקוד. כך אומר הגאון מבילנה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הבנו את נקודת החיבור של חודש אלול לעניין התפילין. אם אמרנו שחודש אלול הוא כנגד גד, וגד המיוחדות שלו שהוא לא סך בין תפילין של יד לתפילין של ראש, ולכן הרוגריהם היו ניכרים בזה שהם חתכו את הראש ביחד עם היד, הבנו את הקשר שיש לנו בין החודש הזה לבין מצוות תפילין. קשר נוסף שיש לנו בין תפילין לחודש הזה הוא בנקודה נוספת. בספר יצירה כתוב שהקדוש ברוך הוא צר בתולה בעולם ואלול בשנה ויד שמאל בנפש. יד שמאל בנפש, ביד שמאל כידוע לכולם מניחים תפילין. אז גם ביד שמאל שנמצא בחודש אלול, גם הוא קשור לעניין התפילין. הנקודה האחרונה במקבץ הזה, לפני שנפליג למחוזות אחרים, למי שיודע, בתפילין של ראש משני צידי הראש ישנם שינים.
שתי אותיות שין. שין אחד יש לה שלוש ראשים, ולשין בצד השני יש ארבעה ראשים. ביחד יש לנו שבע ווים. השינים האלה מורכבים משבע ראשים, שבע ווים. אם אנחנו מחפשים שבע ווים, השאלה למה זה שלוש וארבע? התשובה פשוטה, ברבותינו התשובה הפשוטה, השינים האלה מכוונים כנגד שלושת אבות וארבעה אמהות. לכן יש שלוש וארבע, זה התשובה הפשוטה שרבותינו אומרים לנו. אם אנחנו אומרים שתפילין שייכים בעיקר לגד, שהם לא שכים בתפילין של יד לתפילין של ראש, גד יש לך ג' ויש לך ד', ג' זה שלוש וד' זה ארבע, יש לך בתפילין של ראש גם כן את הסמל של גד, יש לך שלוש מצד אחד וארבע מן הצד השני. השאלה שנשאלת היא, למה אין בשל יד שין? למה הכל נמצא בשל ראש? זה לא כל כך שאלה, למרות שראיתי מישהו שמאיר את זה. התשובה לכך היא פשוטה, כי הגמרא בברכות אומרת שעיקר העניין של התפילין, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממכה, אלו תפילין שבראש, אומרת הגמרא במסכת ברכות דף ו'. תפילין של יד הם מוסתרים, אבל גם בשל יד יש לנו שבע. איפה אתה נמצא שבע בשל יד? השבע כריכות של הרצועה יש לך גם בשל יד. אם אתה מחפש את גד בתפילין של יד, תמצא אותם בשבע הכריכות שנמצאות על היד. עד כאן הלקט הקצר בעניין הכריכות, בעניין הגד ובעניין התפילין של ראש ותפילין של יד, ובעזרת השם נגיע לזה שוב חזרה לקראת סיום השיעור. ישנם אנשים שהקדוש ברוך הוא חנן אותם בסייעתא דשמיא מיוחדת לדעת לפצח או לומר ראשי תיבות בכל דבר, להגיד לך איפה המקור שלו בתורה. הכרתי כמה אנשים שהקדוש ברוך הוא חנן אותם במיוחדות הזאת, אמרת להם שם ומיד הביאו לך איפה זה כתוב פסוק בתורה, בנביאים, בכתובים, מיד ידעו להגיד לך איפה על אתר, או בתחילת פסוק או באמצע פסוק, תמיד ידעו להגיד לך איפה זה נמצא, או בסוף טבע או בתחילת טבע או את השלישית. זה מומחיות עצומה, אדם כזה צריך לדעת לשלוט על כל התנ"ך כולו, ועם השליטה הזאת הוא הולך ופורט, עובר על כל הש"ס כולו, על כל התנ"ך כולו. ישנם גם בדור שלנו כמה אנשים כאלה, אולי מפני כבודם לא נזכיר אותם, אולי הם לא רוצים שיפריעו להם, אבל ישנם גם אנשים כאלה. היום אתה מקשר, ואני לא מדבר על אלה שעובדים במחשבים ותוכנות מחשב, זה לא משחק, זה לא חוכמה. אני מדבר על אנשים שהמחשב אצלהם בראש, שהתנ"ך נמצא אצלהם בראש, ואתה בא אליהם, אתה אומר, יש לי חתן שקוראים לו נתנאל, ויש לי כלה קוראים לה ורדית, תמצא לי איפה זה כתוב בתנ"ך. הוא אומר 20 שניות ואומר לך, ורדית נמצא באות השנייה של הפסוק, ושיננתם לבניך ודיברת בם שבתך בביתך, ונתנאל כתוב לך בפסוק, דודי ירד לגלו לראות בגנים קודשו שנים. זה חוכמה, לתת לך את זה מיד, לתת לך את זה על האתר, יש מומחים כאלה. טוב, בכל אופן, מה שנוגע אלינו, ישנה מילה אחת שאני חושב שנאמרו עליה, אני לא יודע אם להגיד לכם, אלפים או רבבות של ראשי תיבות. והמילה שנאמרו עליה כל כך הרבה ראשי תיבות, זו המילה אלול. אלול. אין לך ספר שאתה לא פותח אותו על ימים נוראים, וכל אחד ראשי תיבות. בן פורת יוסף, כמובן, יש דברים שהם מעיקר ההלכה, כפי שמביא המשנה ברורה, את הפסוק הראשון מביא המשנה ברורה, אני לדודי ודודי לי, זה המביא הפסוק הראשון, והפסוק השני שהוא מביא, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. את לבבך ואת לבב זרעך, ראשי תיבות אלול. אומר הספר קדוש ונורא שמו, יש לך כאן שני חלקים, יש התערורא דלעילא והתערורא דלתתא. הראשון זה התערורות שלך, התערורא דלתתא, אני לדודי ואז דודי לי. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה בא אליי, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. אם אתה מתחיל, אני הולך איתך ואני אעזור לך. אלה הדברים שמביא המשנה ברורה. במגלי עמוקות, בפרשת עקב, מצאתי קטע קצר, גם הוא נותן את דברו בעניין האלול, וכמובן, האלול שלו, כל קטע שם צריך ביור, וכל קטע אפשר למצוא, לסמוך עליו שיעור. הם לא המציאו ראשי תיבות כי יצא להם ככה, לכל ראשי תיבות של מילה, הם ישבו וחשבו מה הקשר שלו לאלול, כך אני מעריך, וכמובן, צריך לנסות למצוא מה הקשר, אבל זה לא הנושא שלנו. אני מקריא מה הוא כותב.
אלול, ראשי תיבות, ארון לוחות ושברי לוחות. טוב, אתה יכול לחבר את זה ליום כיפור, שקיבלו את הלוחות השנויות. לפני זה היה לנו ארון לוחות, אחרי זה נהיה שברי לוחות, ושוב פעם קיבלנו לוחות. אמת ליעקב וחסד לאברהם. החודש הבא, ראשי תיבות הבאים, אוי לרשע ואוי לשכנו. הראשי תיבות הבא, אהוב למעלה ונחמד למטה. אחרי זה הוא בא להסביר את מה שכתוב, את לבבך ואת לבב זריך. אומר המגלה עמוקות, זה רק אצל עם ישראל. אצל אומות העולם הקדוש ברוך הוא לא עוזר להם לפתוח להם את הלב לתשובה. שם הראשי תיבות של אלול, ואני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. את ליבו ואת לב עבדיו, ראשי תיבות אלול. לנו הקדוש ברוך הוא פותח את הלב, אבל אומות העולם, שם הקדוש ברוך הוא מכביד להם את הלב שישארו בבוץ של עצמם. כך כותב המגלה עמוקות. טוב, אם אתם רוצים עוד כמה ראשי תיבות, ובא לציון גואל ולשווי. גואל סופי תיבות א' ל', והתחלת ולשווי יש לך ו' ל', ראשי תיבות של אלו. טוב, אם אתם רוצים ראשי תיבות של הארי הקדוש, וזה הולך דווקא על חודש אלול, אומר הארי הקדוש על הפסוק בתורה, ואשר לא צדה, מי שלא התכוון להרוג, והאלוקים עינה לידו, ושמתי לך מקום, אומר הארי הקדוש, ואשר לא צדה והאלוקים עינה לידו ושמתי לך מקום. אומר הארי הקדוש ראשי תיבות אלול, שכל יהודי יכול לברוח לחודש אלול, ושם אם הוא נכנס לחודש הזה, הוא יכול להינצל מכל המרים בישין. בא השח על התורה, ואומר שהוא מצא באלול ראשי תיבות להתרת נדרים, שחייבים להתיר נדרים בחודש אלול. איפה הוא מצא את זה? לא בראשי תיבות, אלא בסופי תיבות. כתוב בפרשת מתות, לא יחל דברו כחול. לא יחל דברו כחול, סופי תיבות, אלול. טוב, מכאן שעושים התרת נדרים. אם אתם רוצים ראשי תיבות של אלול, יש ראשי תיבות, אנו ליה וליה איננו. אנחנו כל הזמן מסתכלים לקדוש ברוך הוא, גם ראשי תיבות. אמרנו וידוי ביום שני, יש תפילה שנקראת יום כיפור קטן, יש שם וידוי של רבי ניסים גאון. ושם הוא מזהיר את האדם לחזור בתשובה, הוא אומר, אם מי שחוזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא מקבל אותו, אבל אם לא, אוי לא ואוי לנפשו. אומר שם אחד המגיעים, אומר, אוי לא ואוי לנפשו, ראשי תיבות, אלול. הקדוש ברוך הוא נתן לך זמן לחזור בתשובה, לא תחזור, אוי לא ואוי לנפשו. טוב, הבאנו מה שנקרא, כמה עשר, ברוך השם, יצאנו ידי חובה של עשר. אם אתם רוצים לצרף לזה גם את הראשי תיבות של הנושאים לאומן, אפשר גם כן. אנו לאומן ואשתי לחמותי. אתם רוצים, אפשר גם את זה להכניס בתוכו. טוב. איש לרעהו מתנות לאביונים הזכרנו, כן? יש מקומות שנוהגים שלא להתחתן ולא לערוך אירוסין בחודש אלול. יש ישיבות כאלה שמאוד מקפידים לא לעשות חתונות. אז אחד אמר, ראשי תיבות של אלול, אין להתחתן ואין להתארס. ראשי תיבות של אלול. טוב, בכל דבר תמצאו ראשי תיבות והכל באופן נפלא. הזכרנו אני לדודי ודודי לי. עם זה פתחנו. טוב, רבותיי, אחרי שפתחנו את הלקט, אני רוצה לעמוד על ראשי תיבות אחד, ועליו לבסס היום את השיעור בסייעתא דשמיא, ותראו עד כמה הדברים נפלאים. שימו לב לרעיון הנפלא הבא. אני קופץ הישר ליום הכיפורים. הישר ליום הכיפורים, אחד משיאי העבודה של יום הכיפורים, היה ההזעה של הכהן הגדול, מדם הפר ומדם השעיר, אומרת התורה בפרשת אחרי מות. ולקח מדם הפר ויזה באצבעו על פני הכפורת קדמה, ולפני הכפורת יזה שבע פעמים מן הדם באצבעו. אומר רש"י, מצד אחד כתוב והיזה באצבעו, משמע הזעה אחת, רק אחד. ולפני הכפורת יזה שבע פעמים, משמע שבע. אז שואל רש"י, כמה מזים, אחד או שבע? אומר רש"י, ויזה באצבעו הזעה אחת במשמע, ולפני הכפורת יזה שבע, אז זה אחד או שבע, אומר רש"י, אחת למעלה ושבע למטה. אותו דבר אתה עושה גם בדם השעיר, אומרת התורה, ושחט את שעיר החטאת אשר להם, והביא את דמו אל מבית לפרוכת, ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר. כמו שבפר אתה מזה אחד למעלה ושבע למטה, אותו דבר אתה מזה מדם השעיר. אומרת המשנה במסכת יומא דף נ"ג,
נטל את הדם ממי שהיה ממרס בו. הכהן הגדול הלוקח את הדם ממי שמרס את הדם וירבב אותו, נכנס למקום שנכנס לקודש הקודשים, ועמד במקום שעמד בין הבדים, בבית ראשון היה בין הבדים, ואיזה ממנו אחת למעלה ושבע למטה, וכך היה המונה אחת, אחת ואחת, ואחר חוזר, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע. טוב, למה הוא צריך להגיד אחת ושתיים, אחת ושלוש? יכול להגיד אחת, שתיים, שלוש, למה צריך להגיד אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שלוש? זה לא ניסיון של רמקול, אחת, אחת, שתיים, שלוש, שומעים, שומעים, שומעים. אז מה אתה יכול להגיד? אחת, שתיים, שלוש, אתה מגיד אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש. שתי דעות בגמרא, במסכת יומא, דף נון ה' עמוד א', מי שירצה יעיין שם בגמרא. רבותיי, כותב הספר שבילי פנחס במאמרים שלו שנת תשע"ב, אחד למעלה ושבע למטה, ראשי תיבות, אלול. אלול זה אחד למעלה ושבע למטה. רבותיי, אנחנו רוצים להסביר מה זה אחד למעלה ושבע למטה, ולהסביר מה זה חודש אלול, ולהסביר מה זה יום כיפור, ולהסביר מה זה אחד למעלה ושבע למטה במבטו של תורת המהר"ל. אז בואו נראה דבר דבור על אופניו, חלקם לקוח ממאמר שעסקנו בו לפני 8 שנים בפרשת בשלח, ואנחנו נחזור רק על נקודה קצרה ממנו, והשאר נמצא בספר מעיין המועד במאמרים שלו ליום הכיפורים, לבאר את המילה אז. המילה אז, כותב הזוהר הקדוש בחלק ב' עמוד נ"ד, רבי אבא פתח ואמר, התבוננתי בכל התשבחות ששיבחו לקדוש ברוך הוא, וכולם פתחו במילה אז. אז אמר שלמה, במלאכים א' פרק ח', אז ידבר יהושע פרק י', אז ישיר ישראל בשירת הבאר, אז ישיר משה בשירת הים, ומדוע? אלא כך למדנו כל הניסים וכל התשועות שעשו להם לישראל כשאירו ברבורי בעטרותיו מכוונים באז. האור נוקב בחשיכה ומאיר לכל עבר. האלף מאירה לשבע, האלף האחד מאירה לזין, ומתחברת עמו ובוקעת שירה. אלה דברי הזוהר בפרשת בחלק ב' עמוד נ"ד, ואנחנו רוצים בעזרת השם לבאר מה זה המילה אז. בילקוט שמעוני, באות רמ"א, אמר רבי עקיבא, בשעה שאמרו ישראל אז ישיר, לבש הקדוש ברוך הוא חלוק של תפארת, שהיו חקוקים עליו כל אז שבתורה. אז תשמח בתורה, אז ידלג, אז תפקחנה עיני עיוורים, אז ידבר יהושע, אז תראי ונהר, והמדרש מונה את כל הרשימה של האז שמופיע בתנ״ך. רבותיי, מה זה אז? שלקדוש ברוך הוא יש חליפה, שהחליפה הזאת כתוב עליה כל האז. אם יש אז, פירוש הדבר שהאז הזה הוא דבר מאוד יסודי. הקדוש ברוך הוא לא הולך סתם עם חליפה, להבדיל בין הקודש ובין החול. כשבן אדם הולך עם חולצה ועל החולצה שלו כתוב כאן איזשהו משהו, אני עובד בחברה פלונית, אז יש לו את הסמל או של אגד או של תנובה, הוא מוזק איזשהו סמל, אני עובד במקום הזה, אני שייך למפעל הזה. להבדיל, כאשר הקדוש ברוך הוא לובש חליפה, שעל החליפה הזאת כתוב כל האז, פירוש הדבר שהמהות שלא יתברך קשור לעניין הזה של אז. אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן. כדי להסביר את הדברים עד כמה שניתן בשפה שלנו, אומר המהר"ל, יש לנו 7 ימי בראשית, וההתפרטות ליחידות בעולם הזה, אומר המהר"ל, נמצא תחת הספרה 7. כשאתה אומר אז, פירוש הדבר, אחד רוכב על 7. זה פירוש המילה אז. שהאחד הוא הקדוש ברוך הוא, רוכב על 7. המהר"ל בפרשת שמיני אומר שהקדוש ברוך הוא אחד, רוכב על 7 כוכבי הלכת. הקדוש ברוך הוא אחד, שנמצא מעל 7 הרקיעים. זה נקרא אז, אחד רוכב על 7. ההתפרטות שבתורה, אומר המהר"ל, תמיד תמצא אותה תחת הספרה 7. איפה אתה מוצא את זה? בדרך אחד יצאו ובשבעה דרכים ינוסו. למה בדרך אחד יצאו ובשבעה דרכים ינוסו? למה לא ב10? למה לא ב15? אומר המהר"ל, ההתפרטות שבתורה
נמצא תחת הספרה 7. אלה דברי המהר"ל. כדי להסביר את יסודם של דברים, בוא נסביר דבר נפלא שכתוב בחז"ל. חז"ל אומרים שמשה רבינו התנצל בפני הקדוש ברוך הוא ואמר לו, חטאתי לפניך באז, ואני מתקן את זה באז. חטאתי לך באז שנאמר, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה למה זה? ואני מתקן את זה באז שנאמר, אז ישיר משה ובני ישראל. חז"ל בשמות רבה פרשה כ"ג. משה רבינו חטא לפני הקדוש ברוך הוא כשהוא השתמש במילה אז. הוא השתמש במילה אז, ועל זה הוא מתנצל, ריבונו של עולם, סליחה שאמרתי את המילה הזאת אז, ואמרתי, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה למה זה? אני אתקן את זה. באז ישיר משה ובני ישראל, היה תיקון למה שמשה רבינו שם אמר אז. מה זה המילה אז שמשה קלקל בו, ומה האז שהוא תיקן בו? מה זה המילה הזאת, במה מדובר? כדי להסביר את יסודם של דברים, בואו נתחיל לבאר ממש בקצרה. המהר"ל אומר שהמילה אז פירושו של דבר אחד רוכב על שבע. חז"ל אומרים לנו שעד היום הזה נאמרו 9 שירות בעולם. 9 שירות. כך אומרים חז"ל שם בשמות רבה פרשה כ"ג. השירה האחרונה תהיה כשיבוא משיח, שנאמר שירו להשם שיר חדש. זאת תהיה השירה האחרונה שאנחנו אומרים אותה בכל פעם שאומרים בברכת המזון, אז ימלא שחוק פינו. זה תהיה כשתהיה השירה האחרונה, כשיבוא משיח תתקנו. אומרים חז"ל שם במדרש, כל השירות האלה בלשון נקבה, אבל השירה העתידה תהיה בלשון חז"ל, זכר, שנאמר שירו להשם שיר חדש. מה ההבדל אם זה זכר או נקבה? אומר המדרש, הנקבה מתעברת ויולדת, מתעברת ויולדת. הזכר אינו מתעבר ויולד. כל השירות זה צרות באות, יצאת אמרת שירה, אבל אחריה תבוא אחרי זה שוב פעם צרה. יצאת מהצרה תגיד שירה, אבל שוב פעם תבוא צרה. לעתיד לבוא זה יהיה שירה חדשה, שירו להשם שיר חדש, שיר של זכר שאינו מתעבר. זו כבר תהיה גאולה סופית, מבלי צורך עוד פעם לסבול שירה נוספת, בלי לשבור שוב צרות נוספות שתבן אחריהם שירה. אלה הדברים שאומרים חז"ל במדרש. רבותיי, אני רוצה להסביר מה זה שירה בלשון חז"ל. 10 פעמים נאמרו שירה, מה הבעיה? תשיר עכשיו, תתחיל לשיר, מה הסיפור הגדול? יש בעיה לשיר? צאו לרחובה של עיר, תצאו לחתונה עכשיו, תראה כמה אנשים שרים. מה הסיפור הגדול? 9 שירות נאמרו בבריאה, העשירית מחכים למשיח. תתחיל השיר עכשיו, מה הבעיה הגדולה? כדי להבין את יסודם של דברים צריכים לעמוד על עיקרון מאוד מעניין. חז"ל קוראים לשירה לסגירת מעגל. כאשר מעגל נסגר, לזה קוראים שירה. יש הבדל בין אדם ששר לבין שירה שנקראת אז ישיר. מה ההבדל? אומר המהר"ל, שירה של התורה פירוש הדבר שהמעגל נסגר, זה נקרא שירה. 9 שירות פירוש הדבר, 9 מעגלים נסגרו, וזה השירה. למה זה נקרא בשם שירה? כי סגירת מעגל נקרא בלשון התרגום בפסוק בפרשת חיי שרה, כאשר נתן אליעזר עבד אברהם לרבקה צמידים, אומר התרגום במקום, ותרי שירין על ידה, שתי שירים, שני צמידים. למה הצמיד נקרא בשם שירים? כי הצמיד הוא עגול, וכאשר נסגר מעגל, קוראים לזה שיר. יש גמרא, מסכת שבת, בהמה יוצאת בשיר. העניין של דבר שהוא עגול נקרא שיר. אומר המהר"ל, לשיר זה לא חוכמה, אתה רוצה? עכשיו אתה יכול לשיר. בואו נפתח בשיר, אין בעיה. אבל לא לזה חז"ל מתכוונים, ש9 שירות נאמרו בעולם, והעשירית תהיה כשיבוא המשיח. כי בשירה צריך שיהיה פתרון לכל התהיות שהיה לך עד שאתה שר. מתי בן אדם יכול לשיר? היה לבן אדם צרה, הוא נחלץ ממנו, היה לו מצוקה נוראה, הוא שר כשהוא נחלץ מהמצוקה. אבל למה היה לו המצוקה? הוא לא יודע. כשהתברר לו התמונה המלאה שכל הצרה שהייתה לו הייתה לטובתו, וכל הצרה שהייתה לו הוא ירוויח ממנה, אז השירה תהיה עיגול מלא, אז ייסגר המעגל.
כאשר הכל יסתדר לך, כל הפאזל יסתדר לך להיות אחד, אז אתה יכול לשיר. אומר המהר"ל, אז פירוש הדבר, אחד רוכב על שבע. כשלבן אדם יש תהיות, למה קורה לי ככה ולמה קורה לי ככה ולמה קורה לי ככה, כשהכל מסתדר, אין לו תשובה למה. כרגע אין לו בעיה. כשבן אדם היה חולה, שכב חודשיים בבית חולים, יצא מזה, ברוך השם, הוא בא, עולה מרגומל, אבל למה הוא סבל חודשיים, הוא לא יודע. שבן אדם התעכב עם פרנסה כמה חודשים, ברוך השם, אחרי זה מצא פרנסה, אבל למה הוא התעכב 5 חודשים? למה הלך לחתום דמי אבטלה? למה הוא צריך להתבזות? הוא לא יודע. כשאדם מתעכב בשידוכים, יש לו ילדים תקועים בבית, ברוך השם, אחרי זה מצא את השידור, מצא את מה שהוא חיפש, ברוך השם. אבל למה הוא צריך לחכות 6 שנים עם הילדה בבית? למה הוא צריך לחכות 5 שנים עם הבן בישיבה? למה? הוא לא יודע. מתי שבן אדם ידע את התמונה המלאה, אז הוא יוכל לשיר. כרגע הוא שר, אבל זה לא שירה מלאה, כי המעגל לא נסגר. כרגע הבעיה נפטרה, אומר הגוימל, אומר הלל. אבל לא שהוא יכול להגיד, נסגר לי המעגל. הבנתי למה סבלתי, הבנתי למה הייתי שמה, הבנתי למה הייתי פה, הבנתי למה תקוע, הבנתי למה התפוצץ השידור, הבנתי. עכשיו אתה לא מבין. כשיסגר המעגל מכל הכיוונים, אז תבין. זה נקרא, אז אחד רוכב על שבע. אומר המהר"ל, כאשר יש לך פאזל, פאזל מורכב מכל מיני חתיכות, כאשר אתה מרכיב את הפאזל להיות יחידה אחת, זה נקרא אחד רוכב על שבע. יכול להיות 1,000 חלקים לפאזל, אומר המהר"ל. מבחינת התורה, ריבוי הפריטים הם 7 ולא יותר. בדרך אחד יצאו ובשבעה דרכים ינוסו. זה העיקרון שאומר המהר"ל. בא משה רבינו, נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא ללכת לגאול את ישראל, והוא רואה שמאז שהוא הגיע לגאול את ישראל, רק נהיה צרות. אומר משה רבינו, הייתי בטוח שאני בא, אני אומר לפרעה, אני משה רבינו, אני השליח של הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לשחרר אותם. פרעה יגיד, בבקשה, תגיד את התאריך, אני מכין אותם ליציאה. בא פרעה, אומר לו, לא ידעתי את השם, את ישראל לא השליח, לא יודע מה שאתה רוצה, שום דבר, לך מפה, הוא אומר, אני הולך להכביד עליהם את העול עוד יותר. הוא אומר, משה, ריבונו שלמה, לא מבין מה הולך כאן. ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע למה זה, רק צרות נהיה. אומר הקדוש ברוך הוא, חכה, אתה לא רואה את התמונה המלאה. אבל כאשר הגיעו לאז ישיר משה, שראו שקושי השיעבוד השלים, שראו שכל אותם תינקות שזרקו אותם לתוך הים, הקדוש ברוך הוא כל אותם שזרקו אותם לתוך היאור, ראו את כל התינוקות שההורים שלהם השאירו אותם בשדה, והקדוש ברוך הוא זימן להם 2 אבנים שהם ינקו מהם דבש וחלב. פתאום אותם תינוקות שראו את הקדוש ברוך הוא במעמד בקריאת ים סוף אמרו, זה כלי וענווהו, הנה הוא. אומר משה רבינו, עכשיו אני מבין. בהתחלה חשבתי צרות, עכשיו אני מבין. קושי השעבוד השלים. כשהתבררה למשה רבינו התמונה, אומר משה רבינו, חטאתי בעד, אני רוצה לכפר בעד. חטאתי בעד שנאמר, ומעד באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע למה זה. והתיקון היה, במה? שמשה רבינו אומר, אז ישיר משה. כאשר נסגר מעגל, זה פירוש הדבר, אחד רוכב על שבע. זה פירוש הדבר, שהאז הוא הסגירה של המעגל, זה אחד רוכב על שבע, אלה דברי המהר"ל. רבותיי, אם אלה הדברים, אומר הספר מעיין המועד יסוד נפלא ביותר. הכהן הגדול ביום הכיפורים, מזה מדם הפר ומזם השעיר, אחד למעלה ושבע למטה. מה הוא בא לומר? ריבונו של עולם, אנחנו יודעים שכל ההנהגה שלך בבריאה, מכל 7 פריטים שישנם בבריאה, אחד רוכב עליהם. רק אחד למעלה, הוא רוכב על 7 הפריטים שלמטה. כל מה שנמצא למטה, כל מה שנגזר בראש השנה, ואנחנו לא יודעים מה נגזר בראש השנה, במהלך השנה נבחרים כל מיני דברים, ואתה שואל למה? מגיע יום הכיפורים, מזה הכהן ואומר, ריבונו של עולם, אנחנו יודעים שכל 7 שלמטה, אחד מלמעלה. אחד למעלה ו7 למטה, זה היסוד. מוסיף על זה הספר מעיין המועד, את דברי הדגל מחנה אפרים בפרשת בלק. אומר הדגל מחנה אפרים, המשנה במסכת קינים אומרת, בשעה שהעיל חי, קולו אחד.
בשעה שהאיל מת שבע קולות. למה? שתי קרניו לחצוצרות, שתי שוקיו שתי חלילים, אורו לטוף, בני מאב לנבל, גידיו לכינורות. אומר הדגל מחנה אפרים, המשנה כפשוטה, אבל מה העומק שלה? אומר הדגל מחנה אפרים, צדיקים במיטתם קרויים חיים, רשעים בחייהם קרויים מתים. רשעים קולם שבע, הם כל הזמן שואלים למה ולמה ולמה. שבע זה התפרטות השאלות של הפאזל. הצדיקים קולם אחד, הם כל הזמן יודעים שמעל כל השבע יש אחד שמאחד אותם, זה הקדוש ברוך הוא. אל הדברים של הספר מעיין המועד במאמרים שלו ליום הכיפורים. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. דוד המלך אומר בתהילים עין ד', היו לי הרבה שאלות, הרבה שאלות ותהיות היו לי. אומר תהילים עין ג', כי קינאתי בהוללים שלום רשעים אראה, כי אין חרצובות למותם ובריא אולם, הנה אלה רשעים שלווה עולם השיגו חיל. והחשבה לדעת זאת, אמר לי בעיניי, ניסיתי להבין מה הולך כאן, איך הרשעים כולם בריאים, איך הכל הולך להם. ידעתי שאין לזה תשובה. אתה יודע איפה תהיה תשובה לשאלה הזאת? אומר דוד המלך, עד אבוא אל מקדשי אל אבינה לאחריתם, שיבנה בית המקדש, שם כל יהודי שיבוא יקבל תשובה לכל השאלות שלו. למה? כי בבית המקדש יש שם את השראת השכינה, במה? בדרגה של אחד רוכב על שבע. לכן ההזעה ביום הכיפורים, בשיא היום, אחד רוכב על שבע. על פי זה אפשר להבין בצורה נפלאה. כשעם ישראל היה בקריאת ים סוף וראה את ההנהגה של אחד רוכב על שבע, מה אמרו לקדוש ברוך הוא? זה כלי וענווהו, אומר התרגום, אבנה לבית מקדשה. מה נזכרו פתאום לבנות בית מקדש באמצע קריאת ים סוף? כי אחד רוכב על שבע שהיה בקריאת ים סוף, זה אחד רוכב על שבע שנמצא בבניין בית המקדש. רבותיי, עד כאן הקטע שקשור אלינו בעניין של אחד רוכב על שבע. אני רוצה לעבור לספר שבילי פנחס ולעמוד על יסוד נפלא ביותר בסייעתא דשמיא. אני אקדים את דבריו הנפלאים של בעל השבט סופר. ידוע לכולם שישנם ליצר הרע יש שבע שמות. כך אומרת הגמרא במסכת סוכה דף נ"ב. שבע שמות יש לו ליצר הרע. הקדוש ברוך הוא קראו רע, שנאמר כי יצר לב האדם רע מנעוריו. משה קראו ערל, שנאמר ומלתם את עורלת לבבכם. דוד קראו תמה, שנאמר לב טהור ברא לי אלוקים. שלמה קראו שונא, שנאמר אם רעב שונחה האכילה הוא לחם. ישעיה קראו מכשול, שנאמר סולו סולו פנו דרך, הרימו מכשול מדרך עמי. יחזקאל קראו אבן, שנאמר והסירותי את לב האבן מבשרכם. יואל קראו צפוני, שנאמר ואת הצפוני ארחיק מעליכם. אומרת הגמרא, ליצר הרע יש שבע שמות. כמה שמות יש ליצר הטוב? אחד, יצר הטוב, אין לו יותר שמות. אומר השבט סופר, כשנכנס הכהן הגדול ומביא את דם הפר שלו ושדם הצעיר של עם ישראל, הוא רוצה ללמד זכות על עם ישראל, הוא אומר, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה מהיהודים שלך? ריבונו של עולם, יום הכיפורים, יום מחילת עוונות, אתה יודע מה ריבונו של עולם? יצר טוב אחד מושך אותם למעלה, ושבע יצר הרע מושכים אותם למטה. אז מה אתה רוצה, שלא יחטאו? אם היה שבע שמושכים אותנו למעלה, ואחד שמושך אותנו למטה, היינו מתגברים. אבל שיש לך אחד למעלה ושבע למטה, מה אתה רוצה מהיהודים? ככה אומר השבט סופר, הנכד של החתם סופר. רבותיי, בספר תוירס האוילו, של הגאון רב מוישה איסרליש, בעל הרמה, הוא בא ומביא את הדברים, ומביא את היסוד, ואומר בדיוק להפך ממה שאומר השבט סופר. אומר כך, אני מקריא את הדברים. כבר נודע הזעות יום הכיפורים, שהיא אחת למעלה ושבע למטה. והטעם שהיו רומזים על עניין יצר הרע, המחטיא את האדם, הנקרא בשבע שמות. ולכן היה זורק הזעה למטה ואחת למעלה כנגד היצר הטוב. והיה מונה עם כל ההזעות של למטה,
את שלמעלה, וכך היה מונה אחת ואחת, אחת ושתיים. למה הוא אומר את זה? אומר הספר תוהר הסאוילו, כי מן הראוי לשתף היצר הרע עם היצר הטוב, והשניהם כאחד טובים, והיה זורק כמו שנאמר, וזרקתי עליכם מים טהורים. ולזה היה זורק בדמים אלו על הפרוכת שבע למטה ואחת למעלה להורות, כי אף שהוא שבע למטה, היה אחד למעלה, וגובר האחד למעלה על השבע שלמטה אם ירצה. אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי, יש שבע יצר הרע, אבל הפעם הם לא באים שבע בבת אחת. כל פעם בא יצר הרע אחד. הם לא באים שבע יצר הרע, אחד בא. אם אחד בא, תמיד יש אחד מול אחד. אז אחד מול אחד שקראו רע. אחת ושתיים כנגד משה שקראו הראל. אחת ושבע כנגד הצפוני. תמיד האחד יכול להרים את כל השבע. אל תגיד אני לא יכול, לא נכון. אומר הכהן הגדול, אחת מול אחת, אחת מול שתיים, אחת מול שלוש, תמיד אתה יכול לגבור על היצר הרע. כי הקדוש ברוך הוא נותן לך סייעתא דשמיא, אם אתה רוצה, אומר התורה סאוילו, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש. אתה יכול להתמודד מול כל קטע של היצר הרע, אם רק תרצה בכך. דברי התורה סאוילו, דבר נפלא ביותר. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו יכולים להתחבר לפרשת השבוע. פרשת השבוע, פרשת שופטים, היא הפרשה שתמיד יוצאת באלף בתחילת חודש אלול. כך אומר הבני יששכר במאמרים שלו על חודש אלול. אני מקריא את הקטע שקשור אלינו. אומר הבני יששכר, פרק א' אות י', ובהתחלת חודש אלול תמיד קוראים סדר שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, שזה התחלת התשובה ועיקרה, אשר הבעל תשובה מחויב להושיב שופט ושוטר אצל שעריו. שופטים ושוטרים כותב אחידה בשם רבי חיים ויטל. לא כתוב שופטים ושוטרים תיתנו לכם בכל שעריכם, כתוב שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. התורה מדברת על האדם הפרטי שהוא צריך להציב שופטים ושוטרים. מה, איפה, איזה שופטים ואיזה שוטרים, על מה? כותב הבני יששכר, נתן לך הקדוש ברוך הוא שבע שערים, שתי עיניים, שתי אוזניים, חותם עם שתי חורים ופה. הוא מחויב כל אדם להושיב הדעת לשופט, אצל כל שער ישפוט בצדק את אשר ישתמש בחושים ואת אשר יניח. ושוטר הוא אשר יעניש את העובר, כמו כן יושיב האדם שוטר את אשר יעניש. דהיינו, אם יזדמן לו להסתכל בדבר האסור או לדבר בפיו דבר שאסור, אשר לא ירצה השם, יקבל עצמו עונש, או בצדקה או בגוף או בסיגוף או בתענית. וזהו עיקר גדול בתשובה. והערכתי בדבר, כותב הבני יששכר בספרי אגרא דקלה. אז אני רוצה ברשותכם להקריא את אגרא דקלה כמה שורות. הוא פותח שופטים ושוטרים לבאר את השבע שערים ונוקב את השבע שערים. והוא שבע הבלים שאמר קהלת, הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל. בסך הכל שבע הבלים יש לך כאן כנגד שבע השערים. ותמצא שמלך המשיח גם הוא ישתמש באותם דברים שנאמר בספר ישעיהו, לא למראה עיניו ישפוט ולא למשנה אוזניו יוכיח, והריחו ביראת השם וברוח שפתיו. והנה תראה, כי עיקר החושים המשמשים את האדם צריך לשעבדם כולם לבורא יתברך, לבעל יביט ולא יתה אוזן ולא יריח ולא ידבר ולא יאכל ולא ישתה, רק מה שנוגע לכבוד הבורא יתברך שמו. וצריך להמשיל את השכל השורה במוח על כל השערים הלל, לשפוט בצדק על מה יביט ומה ישמע ומה יריח ומה ידבר ומה יאכל. והשכל הוא השופט, והוא שאנו אומרים בברכת יוצר אור, המלך המרומם לבדו מאז. הקדוש ברוך הוא מתרומם, אתה יודע בזכות מה הוא מתרומם? כשאנחנו האנשים הקטנים יכולים לשלוט על אחד רוכב על שבע, כאשר המוח שלנו יכול לשלוט על השבע שערים, במה נסתכל ובמה נשמע,
זה נקרא שהמלך מולך עלינו. במה אתה יודע שהמלך מולך עלינו? אם אתה אדם יכול לשלוט על השערים שלך, בזה יש לך ראיה שהמלך מולך עליך. עד כאן הקטעים מספר אגרא דקלא. רבותיי, את אותם מילים ממש תמצאו בחידה בנחל קדומים בשם רבי חיים ויטל. הוא כותב שהאדם יש לו שבע שערים, רק הוא מוסיף עוד קטע אחד שאני רוצה להקריא בפניכם. וחובת האדם להציב שערים ושופטים, שופטים ושוטרים, להשגיח כשופט וכדיין, לבל ייכנסו ויחדרו לגופו דברים שאינם ראויים. לכן דיברה תורה בלשון יחיד תיתן לך בכל שעריך. מכאן רמז לכל יחיד ויחיד מישראל, שצריך גדר ושמירה בכל שעריו. לבל יראה מראה אסור, ולבל יריח ריח אסור. וכשזוכה האדם לשמור על שערי גופו כראוי, מובטח לו שיתקיים בו הכתוב, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים, מידה כנגד מידה. הוא שמר על שערי גופו, יזכה שיפתחו לפניו שערי שי עולמות, ומי שישכיל יתקן בחייו וישמור על שעריו, ואז יזכה ויפתחו לו שערי עליונים. כותב רב מוישה פיינשטיין בספרו דרש משה, לכן באה התורה ומסירה אותך, אם שופטים ושוטרים תיתן לך, אומרת התורה, אתה נמצא בסכנה גדולה. אתה יודע למה? אומרת התורה, לא תיקח שוחד. יבוא הגוף וישחד אותך, שיש עניין לראות, יש עניין לשמוע, יש עניין להריח, יש עניין לדבר. אומרת התורה, ולא תיקח שוחד ולא תכיר פנים. כי השוחד יעבר עיני חכמים. יש כאן סכנה גדולה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רבותיי, בואו נסיים רק את הנקודה הזאת, לפני שאנחנו מתחברים לעניין התפילין. אומר הספר שבילי פנחס, בספר יצירה בפרק ד' משנה ז', כתוב שיש שבעה ימים בשנה ושבעת ימי בראשית ושבעה שערים בנפש, שתי עיניים, שתי אוזניים ושתי נקבי האף והפה, ובהם נחקקו שבעה רקיעים ושבע ארצות ושבע שעות. לפיכך חיבב הקדוש ברוך הוא את כל השביעים חפץ לכל מכל תחת פני השמיים. זה גם מדרש שמופיע בפרשס אמור, על בחודש השביעי, כל השביעים חביבים, אומר המדרש. אומר הספר שבילי פנחס דבר נפלא. השבת היא השביעית משבעת ימי השבוע. הפה הוא החלק השער השביעי מכל השערים שנמצאים. אם השבת הוא השביעי והפה הוא השביעי, יש עניין גדול בשבת, שהפה ישמיע תשבחות לשבת, ולכן אנחנו אומרים, ויום השביעי משבח ואומר, בשבת אנחנו מרבים בזמירות ומרבים בפסוקי דזמרה, כי הוא השביעי שמשבח לשביעי. אומר הספר שבילי פנחס רעיון נפלא. כולנו יוצאים מהשבת, מוצאי שבת. מוצאי שבת אנחנו מקשים מהקדוש ברוך הוא. המוח הוא השופט. המוח אמור עכשיו לשפוט למהלך השבוע הבא. מה הולכים לעשות בשבוע הבא? הולכים לצאת להתמודד מחדש. מה אתה רואה, מה אתה שומע, מה אתה מריח, מה אתה מדבר? היית עם נשמה יתרה, אתה בא להבדלה, אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. תן לי סייעתא דשמיא, בזכות השבת השביעית, ובזכות הנשמה, החלק הנוסף שאתה מקבל בשבת, הנשמה יתרה, שאני אצליח ויקבל כוחות נוספים לנשמה הזאת, כוחות נוספים לשופט הזה. מה אתה משתמש בהבדלה? בכל אותם שבעת השערים. את ההבדלה אתה מתחיל בבורא פרי הגפן. זה אתה שותה בפה. מכאן אתה עובר לבורא מיני בסמים, אתה משתמש באף. מכאן אתה עובר להבדלה, אתה רואה בעיניים. את הברכות אתה שומע באוזן. אתה משתמש בכל שבעת השערים, בנשמה יתרה שעוזבת את האדם, והאדם מבקש, תן לי בבקשה, סייעתא דשמיא מיוחדת לשבעת השערים, שבהם אני אוכל להתמודד בשבוע הבא. אלה הדברים שאומר הספר שבילי פנחס. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הגענו בחזרה אל התפילין. אומר השפת אמת בפרשת השבוע, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, שופטים אלו תפילין של ראש, ושוטרים אלו תפילין של יד. שופטים ושוטרים זה תפילין של יד ותפילין של ראש. כותב השפת אמת, כי תפילין של ראש משפיעים על הנשמה שבמוחו, שלו השכל הישר לדעת מה לעשות ומה לא, ולו השכל הישר להתבונן בכל דבר בישרות.
תפילין של יד הוא השוטר הקופט את העם במקל ורצועה. אם ככה אומר הספר הור הצבי דבר נפלא ביותר. כתוב במה שאנחנו אומרים לפני הנחת תפילין. יש אי רצון שאומרים בני עדות אשכנז לפני הנחת תפילין. ועל הראש כנגד המוח, שהנשמה שבמוחי עם שער חושי וכוחותיי, כולם יהיו משועבדים לעבודתו יתברך שמו. הנשמה נמצאת במוח, והתפילין של ראש יושב עליהם. התפילין של ראש הוא השופט שאמור לשבת על המוח. המוח הוא השופט. אם ככה אומר הספר אור הצבי, הנשמה היא אמורה לתת הוראות לשיבת השערים של האדם. לכן יש לך בתפילין של ראש שלוש מצד אחד וארבע מהצד השני. למה? לומר לך שהתפילין של ראש שיושב על המוח, מה התפקיד שלו? התפקיד שלו לפקח על שיבת השערים. זה התפקיד שלו. מה התפקיד של תפילין של יד, אומר השפת אמת? לתת מכות. זה התפילין של יד, הוא השוטר שאמור לבצע. אם הוא השוטר שאמור לבצע, הקריחות שעל היד, כמה מספרם? שבע. לומר לך שהתפקיד של היד לפקח על השופט שנתן הוראה, שההוראה שלו תבוצע, אם מותר להסתכל או אסור להסתכל. וכאשר אדם לא מבצע, יש כוח ברצועה שבידיו של השוטר לקחת ולהקות את אותם איברים שבהם לקה. במה להקות? אומר אגרא דקלה, בתענית ובכנסות. ראית מראה אסור, שעתיים אתה לא אוכל ולא שותה. ראית, שמעת משהו אסור, שעתיים אתה לא אוכל. אתה לא רוצה לעשות כאלה סיגופים? על כל מראה אסור, 100 שקל. על כל דיבור אסור, 100 שקל. תקנוס את עצמך, כמו שכותב הרי"ש איש חכמו. תעשה כנסות, הוא אומר, זה דרכו של הבעל תשובה. פרשת שופטים ושוטרים, אומר לנו אבני סוסחור, היא הפותחת את חודש אלול. לומר לך, אתה רוצה לדעת איך מתחיל בעל תשובה? הדרך הראשון של בעל תשובה, לדעת לשלוט על שבעה השערים. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אם אתה תשלוט על השערים, יש לך שליטה על כל המעברים של היצר הרע. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל רבותיי לסגור את כל הקצוות כולם. תפילין של ראש אמור להשריש באדם יראת שמיים. כך אומרת הגמרא, כך גם אומר הרמב״ם. הרמב״ם כותב בהלכות תפילין, קודמן שהתפילין על ראשו של אדם ועל זרועו הוא ענב וירא ואינו נמשר בשחוק ובשיחה בטלה ואינו מהרהר במחשבות זרות. הגמרא במסכת ברכות בדף למד, אומרת הגמרא למד עמוד ב', אביי הוי יוסיף קמי דרובה. אביי ישב לפני רובה, חזה ראה רובה את אביי דה וקבה דכתובה. הוא ראה את רבה שהוא מחוייך, הוא מבסוט מאוד. אמר לו, וגילו ברעדה, מה אתה כל כך מחוייך? אמר לו אביי, אין לך מה לחשוש. ענה תפילין כמנחנה, והם עדות שממשלת קונו ומשרתו עליי, אומר רשי. אני הנחתי תפילין. אז מה הייתה השמחה שלו? אומרים תלמידי רבנו יונה, אביי סבל על המאיים שלו. הוא כמה וכמה ימים לא יכל להניח תפילין. ברגע שהוא הניח תפילין אחרי שהוא החלים, הוא ברצ שמח שמחה גדולה. אמר לו, אם אני מניח תפילין, אתה יכול להיות בטוח שממשלת קונו ומשרתו עליי. ממילא אומר, אם יש לי שופט על הראש, השערים שלי לא מתפרעים, השערים שלי מושגחים. גם אם אתה רואה שאני מחייך, אתה רואה שאני נמצא במצב רוח, אומר, זה לא נוגע. ממשלת קוני עליי, יש שליטה על הראש, יש לי שליטה על שיבת השערים שלי. אומר המאירי, אדם הלובש תפילין אינו חושש שימשך לדברים מגונים, כי קדושת התפילין גורמת ליראת שמיים. רבותיי, בא מתי אפרים ואומר, נוהגים אנשי מעשה לבדוק את התפילין שלהם בחודש אלול. אני חושב שהמתי אפרים לא מתכוון רק לתפילין שאנחנו מניחים כל יום. לא לזה הכוונה, כמובן שלזה הכוונה, אבל יש כאן עומק נוסף בדבריו של המתי אפרים, ואני אסביר למה הכוונה שלי. ישנה גמרא במסכת מנחות בדף מ"ג. אומרת הגמרא, רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל שיש לו תפילין בראשו
ותפילין בזרועו, וציצית בבגדו, ומזוזה בפתחו, בחזקת שלא יחטא. אחד שיש לו תפילין בראשו, תפילין בזרועו, מזוזה בפתחו, ציצית בבגדו, בחזקת שלא יחטא, שנאמר, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, כולם פה מניחים תפילין, וכולם יש מזוזות, וכולם לובשים ציצית. האם אתם לא חוטאים? אתם לא חוטאים. אין ספק שאתם לא חוטאים. אני, קורא לי שכם, והתפילין שלי בסדר, בדקתי אותם. וגם המזוזה וגם הציצית קניתי של ולס, עם ניפוץ לשמה. וקורא שחוטאים. אז מה כתוב כאן בגמרא? הגמרא אומרת שיש לו תפילין בראשו, ותפילין בזרועו, וציצית בבגדו, ומזוזה בפתחו, בחזקת שלא יחטא. הבטחת הגמרא שאדם כזה בחזקת שלא יחטא. אז איך אתה חוטא? אומר הגאון מווילנה, מובא בפנינים משולחן הגרא. לא כתוב מי שיש לו תפילין על ראשו. לא כתוב מי שיש לו תפילין על זרועו. כתוב מי שיש לו תפילין בראשו. רבותיי, אם פרשיות התפילין יהיו אצלנו בראש, אם יהיה לנו מול העיניים שלנו שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כותב הרמ"א בסעיף הראשון בשולחן ערוך, שיביתי השם לנגדי תמיד. אין לך מעלה גדולה מזו שאדם נמצא אצלו הקדוש ברוך הוא מול העיניים. רבותיי, כמה פעמים ביום נמצא אצלנו הקדוש ברוך הוא מול העיניים? כמה פעמים ביום? כמה פעמים במשך 18 שעות שאנחנו ערים? תחשבו אתם עם היד על הלב, כמה פעמים אתם חושבים על הבורא יתברך? כמובן, אומרים ברוך אתה השם שהכל ימיד דברו, ואומרים בורא מן המזונות, ואומרים בורא פרי העת, ובורא, הכל אומרים. אבל תחשבו, במשך היום אתם נמצאים 8 שעות בעבודה, נמצאים בכולל, כמה פעמים, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, מתי? אם כואב לכם משהו, פתאום אתם נזכרים שיש בורא לעולם. כשהכל עובד ברוך השם בסדר, מתי נזכרים בבורא העולם? אומרים לנו חז"ל, אתה יודע מתי לא תחטא? אם התפילין יהיה לך בתוך הראש, אם התפילין יהיה לך בתוך הזרוע, אז היד שלך לא תעשה שום עבודה. אז הראש שלך, לא העיניים יזוזו ולא האוזניים יזוזו ולא הנחיריים יזוזו ולא הפה יזוז, בלי שהקדוש ברוך הוא ירצה. אתם תעשו הכל לפי מחשבה שהקדוש ברוך הוא מעוניין בזה. עם אלה הדברים נוכל להבין מה זה מעלת התפילין לקראת חודש אלול. כותב אבני איסוסחור, כותב ספר יצירה, מזל החודש הזה הוא מזל בתולה, וזה חודש אלול, ויד שמאל בנפש, יד שמאל היא כנגד התפילין. שואל אבני איסוסחור, למה דווקא התפילין? מה יש יד שמאל בתפילין? אומר אבני איסוסחור דבר נפלא, לאומות העולם יש שאלה, למה הקדוש ברוך הוא מוחל לעם ישראל? רבותיי, אתם יודעים מה זה מוחל לעם ישראל? לא סתם מוחל לעם ישראל, הוא מביא את עם ישראל למצב של בתולה. עם ישראל חטא, כביכול נבעלו וחוזרים למצב של בתולים. אז תשמח בתולה במחול, אומר אבני איסוסחור, חוזרים למצב של בתולה במחילת עוונות. אז תשמח בתולה במחול, אתה חוזר, חטאת ונבעלת, אתה חוזר לנקודה של ההתחלה. איך? באים אומות העולם ושואלים, רבותיי, לא מבין מה הולך כאן. הגדיל השם לעשות עם אלה. לאומות העולם אין מושג כזה של תשובה. אין מושג של תשובה לאומות העולם. שואלים אומות העולם, אז איך יש לעם ישראל תשובה? איך לעם ישראל מסוגל לחדור בתשובה? איך? לא השאלה, כי מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול, אז איך יכול להיות שאתם עומדים בכל יום שני וחמישי, או בכל יום, ואומרים, אשמנו, בגדנו, גזלנו, ומבקשים הקדוש ברוך הוא סליחה, ואתה אומר כל יום, חנון המרבה לסלוח. אתה מברך על זה ברכה בשם ומלכות, שהקדוש ברוך הוא סולח. אם אתה מברך, סימן שהקדוש ברוך הוא סולח, שואלים אומות העולם, אנחנו לא מבינים איך זה עובד. אם הקדוש ברוך הוא מלך, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מלכות, אין כבודו מחול. באים אומות העולם ושואלים, איך יכול להיות שהגדיל השם לעשות עם אלה ומוחל להם? מה התשובה?
התשובה היא חוץ מזה שהוא מלך, הוא אבא. קראנו לפני שבועיים, בנים אתם להשם אלוקיכם. קודם כל אנחנו בנים, אחרי זה אנחנו עבדים. לכן אנחנו אומרים אבינו, ואחרי זה אומרים מלכנו. קודם כל הקדוש ברוך הוא אבא, אחרי זה הוא מלך. אבא שמחל על כבודו, אומרת הגמרא, כבודו מחול. אם ככה, אומר הספר בני יששכר דבר נפלא. הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, אומרת הגמרא בברכות דבר. הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, איפה כתוב? שנאמר חשף השם את זרוע קודשו לעיני כל הגויים. ונאמר נשבע השם בימינו זו תורה, ובזרוע עוזו זו תפילין. הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, מה כתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא? חז"ל מונים את הפסוקים שכתוב שמה. ומי קמך ישראל גוי אחד בארץ. הפסוק השני כתוב, כי מי גוי גדול אשר לו אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו, בכל קוראינו אליו, קראנו פרשת ואת חנן. הקדוש ברוך הוא קרוב שלנו, כי מי גוי גדול אשר לו אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו. אומר הבני יששכר, שואלים אומות העולם, ריבונו של עולם, איך אתה נותן להם סליחה? הרי מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. מה עושה הקדוש ברוך הוא? חשף השם את זרוע עוזו, ואמר, רבותיי, בבקשה, הנה התפילין שלי. אתה יודע מה כתוב בתפילין שלי? ומי כעמך ישראל, גוי, כי מי גוי גדול, אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו. הם בנים שלי, ובן אבא שמחל על כבודו, כבודו מחול. אומר הבני יששכר יוצא, שכדי להשתיק את טענת אומות העולם, צריך הקדוש ברוך הוא לחשוף את התפילין שלו. אנחנו מניחים תפילין, והקדוש ברוך הוא מניח תפילין. יש לנו נקודת חיבור איתו. בתפילין שלנו אנחנו מקלצים את הקדוש ברוך הוא, ובתפילין של הקדוש ברוך הוא מקיים את עם ישראל. יוצא שכל הישועה שלנו לזכות בדין, אומר הבני יששכר, ובזכות התפילין, שכתוב בו מי אלוקים קרובים אליו. אם התפילין האלה שלו זה זכות התחייה שלנו בדין, אולי זה הכוונה במת אפרים. נהגו אנשי מעשה לבדוק את התפילין והמזוזות. לא רק פיזית לבדוק את התפילין והמזוזות. כל אחד צריך לבדוק את התפילין והמזוזות, האם הם בראשו או על ראשו. תפילין שעל הראש לא מסוגל לשום דבר. תפילין שבראשו מסוגל לקחת את השופט שישפוט, שתשמור על שיבת השערים שלך, שלא תראה מה שאסור לראות, שלא תשמע מה שאסור לשמוע, שלא תריח מה שאסור להריח, ולא תדבר מה שאסור לדבר. אומר אם ככה, בני יששכר, כל שנה ושנה פותחת פרשת שופטים את חודש אלול. לומר לנו, רבותיי, אתם נכנסים עכשיו לחודש, תחילת דרכו של בעל התשובה, אומר הבני יששכר. במה הוא? תחילת דרכו של בעל תשובה הוא בזה שהוא נשמר בשבעת השערים. יזכנו הקדוש ברוך הוא, מתחילים בסייעתא דשמיא, חודש אלול, נעבוד על השערים שלנו, על שבעת השערים, ונזכה בעזרת השם בקרוב לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.